ערב טוב נטע לוי. ערב טוב וחג שמח. שחקן מצטיין עם כוכבית. כן, אתה אמרת את הכל, כמובן שהיינו מעדיפים לנצח, זה מחמיא לי, אבל הרבה יותר היה כיף לנצח היום, והיינו צריכים לנצח. מה חסר היום כדי להשיג את הניצחון? גול. אוקיי, פשוט מאוד. מה היה חסר היום כדי להפקיע את הגול? אני חושב שהגענו להזדמנויות במחצית הראשונה טובות מאוד, שאם היינו מפקיעים, אז המשחק היה הרבה יותר פשוט, וככל שהזמן התקדם, זה היה יותר ויותר קשה, אבל אין לי ספק שהם צריכים לנצח את המשחק, ואנחנו יוצאים מאוכזבים מאוד. תגיד, אתה התחלת את העונה לספסל, נכנסת להרכב, אתה מרגיש שהמקום שלך ליד קמין לבצק, נוח לך? טוב לך שם? כל שחקן רוצה לשחק, מה זאת אומרת נוח? אמרתי מקודם מבחינת המיקום שלך על מגרש הכוונה. כן, אני חושב שהמיקום שלי טוב, אני משתפר, אני חושב שאני לומד הרבה ואני רוצה לעשות הכל על מנת להשתפר ושהקבוצה תנצח. אוקיי, רגע לפני שאנחנו משחררים אותך, נספר קצת על הפרסים, נתחיל עם האוהדים. האוהד אירן אתר, לא אירן, אירן אתר, שהיה אחד מבין אלפים שבחר לשחקן המצטיין, הוא זוכה באירוח זוגי בפטריקס בקריון, ואתה נטע, בגלל שהזעת קצת ושרפת מספיק קלוריות, אתה תזכה ליהנות עם האישה או עם חבר או עם מי שאתה רוצה תלך בסניף החדש של הפטריקס בקריון, המבורגר טוב, בירה ליד, אחרי כל הקלוריות ששרפת היום, מותר לך ותהנה לך מהעניין הזה, ואתה יכול גם לראות שם משחקים, יש שם מלא מסכים. תודה רבה לך נטע לוי. תודה רבה, שנה טובה וחג שמח.